חבריי חברי הכנסת, היום היה חיסול מסוג אחר, אבל זו הפעם השנייה שהסטייל הזה של החיסולים מתרחש. משטרת ישראל ידעה מראש שיש סכנה לאנשים האלה, ליוותה אותם בשיירה של שלוש ניידות בכביש 6, כביש ראשי במדינת ישראל. ובכל זאת, תוך כדי הליווי, המחסלים חיסלו את שני האנשים האלה שהם מאוימים ומלווים כדי לעבור מלוד למקום אחר. לפני יותר משבוע נרצח אמיר אבו חסיין בבקה. שני הדודים ליוו אותו ברכב מאחורי האמבולנס, ובכביש ראשי בא רכב וחיסל אותם תוך ליווי האמבולנס. אם לא היינו מרגישים ושומעים, אפילו בשיקגו זה לא היה קורה. לפושעים אין הרתעה, הם מרגישים שהמשטרה לא קיימת גם כשהיא מלווה. עכשיו תארו לעצמכם, ואני רוצה לומר לכם את זה בפרצוף, שהנרצחים בוואדי ערה היו יהודים, והנרצחים היום היו יהודים ומלווים בשמירה. המדינה הייתה נזעקת, כל מהדורת חדשות היו פותחים מהדורות, אז אני מתערב שלא יפתחו מהדורות היום. זה אומר דרשני לגבי הכישלון הגדול של המשטרה. אפילו להיכשל בצורה הזאת זה דבר משפיל, אבל זה אובדן חיי אדם, ואנחנו ממשיכים להקיז דם ולדרוש למגר את ארגוני הפשיעה. מה צריך עוד?